אנחנו במאמץ גדול מאוד להמשיך את ההצלחה הגדולה של הסגר. אנחנו רוצים את כיבוד הכללים ברחבי הארץ. אני ער לכך שיש לנו עדיין אתגר גדול. קודם כל, אנחנו צריכים למנוע את הזליגה של התחלואה מהערים האדומות. לא נשארו הרבה, מספרם ירד, וזה דווקא כתוצאה מזה שכן כיבדו את הכללים. ועכשיו אני קורא לכל ראשי הציבור בציבור החרדי לקיים את הכללים, לדאוג שהם יכובדו, אבל בכל מקרה נצטרך לעשות גם אכיפה, הגברת אכיפה, כולל להבטיח שהסגרים הם מהודקים, וגם בתוך הערים אנחנו ניתן קנסות ככל שהדבר נדרש. אני הייתי שמח שהדבר הזה יעשה בהידברות, בהבנה הדדית, כי המטרה שלנו היא לדאוג לכל אזרחי ישראל, לכולם, בלי יוצא מן הכלל. ולכך אנחנו צריכים גם אכיפה וגם הסכמה, גם משמעת וגם את העבודה החשובה שהמשטרה עושה בתנאים קשים. אנחנו בעיקר מתמקדים בסגרים ובכנסות, יש עוד עבודה לעשות. הכי חשוב, שכולם יבינו שאנחנו פועלים למען הבריאות של כל אזרחי ישראל. ואת זה נשיג רק בהגברת המשמעת. תודה רבה לכם.